כך היה לי קשה לספר. הייתי בעבודה, שהיה לי כזה אישור שלא תיקחו אותי למחנה ריכוז, אז בחפירות כזה. אז כמה שמישהו נשאר, כי אז כבר לא היו הרבה אנשים, כי הצעירים כבר לא כל כך היו, כי הם היו במחנות ריכוז. ואני עוד הייתי בבית, והייתי עם אמא ועוד 3 ילדים. אבא כבר לא היה. זה היה 42 באוגוסט. ובבוקר, לפנות בוקר, ככה ב4 בבוקר, באו מיליציה יהודית. זה לא גרמני. ומה שהוא עשה, הוא מכר אותנו, זהו, פשוט מאוד. ושהוא הגיע, כל האנשים החוצה, והוא עשה סלקציה. שהלכו למשל בימין או שמאל, אז ידענו. לי היה את האישור שאני אוהבת, שאני עובדת, אז שלחו אותי. אני הלכתי למחנה ריכוז, כי זה לא עזר כאן האישור והעבודה שלי, אז אמא נשארה בגטו, וב-43 היה, זאת אומרת, יודנריי, זה נקי מיהודים. אף יהודי לא היה. ואצלנו באזור אף אחד, גם גויים לא רצו לתת מקלט בכלל. אז הם הלכו לאושוויץ וזהו. ואני הייתי במחנה ריכוז. מחנה ריכוז זה מחנה אומה. מחנה, אני אסביר לך מה זה. וכל מיני עבודות. כן, זה... אין שום דבר, אין מיטות, יש קרשים על קומות. רואים על התמונה. כן, קרשים. שוכבים אנשים אחד על השני, קומות. קומות, קרשים, אין מזרון, נתנו לנו 2 שמיכות במחנה, ומשמיכה אחד עשיתי כזה מעיל, לא היה לי בגדים, והשמיכה השנייה עטפתי את הרגליים, לא היה לי נעליים, וזה היה חורף. ואוכל? באמת? בבוקר, ב5, היה אפל, ספירה. הרשו את כולם החוצה. ואז עמדנו בחום, בקור, ולא עזר שום דבר, שעות. עד שהיו מתעלפות, ואחר כך באה מישהי גרמני או פולני, היו שם פולנים עם עגלה, והיום מחלקים באיזשהו ספל, ולנו היה כזה מברזל, אני יודעת משהו, לא כף, נכון, לא כף ולא מזלג, שום דבר, והיו שופכים משהו קר כזה, וזה היה אוכל. ואולי 100 גרם לחם ביום. מה זה פרוסה? פרוסה לחם, כן. לא 150, פרוסה לחם, זה היה כל האוכל. חזרתי לחפש את המשפחה שלי, אבל לא מצאתי. הגרמנים הרגו את החיות שלי. הייתי במחנה ריכוז, הייתי עם אמא שלי. אמא שלי לא יצאה. היא נשארה ואין לי קבר, ואני לא יודעת איפה בגרמניה היא נשארה, ואותי הצילה חברה שלי. אם לא החברה, לא הייתי היום בחיים. הכי כואב שמאבדים אחיות ואימא, זה הכי כואב. רציתי לדבר על 2 נושאים. הנושא האחד זה יש עכשיו אמרה למה הלכו לשחיטה כצאן לטבח, והדבר השני שרציתי לדבר על המאבק של אנשים שלא היו פרטיזנים, אבל הם ניהלו מאבק על החיים. מתוך ספר שאני כתבתי, אני אקרא לכם קטע אחד. איך זה התחיל כל העניין הזה? שאני כותב שם איך שהגרמנים באו לעיירה שלנו איפה שאני הייתי. אף אחד מאיתנו לא רצה להאמין שזה התחלה של הסוף, של קהילה קדושה מלאה יהודים.
השלב הראשון בהשמדת היהודים הייתה שלילת מהם את כל הזכויות האזרחיות וזכויות האדם, להשמיד אותם מורלית. זה הייתה הכוונה שלהם הראשונה. ובלי זה, כי לרמוס את כבודם, להציגם ללעג ולקלס בפני שכניהם הגויים, החברים והחברות שיחד ישבנו על ספסל הלימודים, יחד בילינו וביקרנו אחד אצל השני, לא דיברו ולא הכירו כבר אותנו. וזה היה יומיים או 3 ימים לאחר שהגרמנים נכנסו. הנפילה המורלית בתוך היהודים הייתה כה גדולה, תחושת הבושה והאין אונים כה חזקה, שלא רצינו פשוט להמשיך לחיות. ברגע הכי כאוב שאני איבדתי את האימא, ברגע שהשתחררנו והרוסים נכנסו ולקחו אותה ממני, ואני הייתי מאוד חולה, ואני רצתי אחרי העגלה, וכנראה התעלפתי או נפלתי, והעגלה עם האמא שלי נעלמה עד היום. לבית, איפה שהייתי גרה, הלכתי לשכנה, אז היא יצאה מהבית והיא אומרת ככה, תשמעי בלה, 2 ילדים הקטנים, זאת אומרת ילדה אחת, היא הייתה בת 8. אחותך? כן. ובן, זאת אומרת, אח שלי בן 10, ואמא כבר הייתה ברכבת, והם ברחו שמה וחשבו אולי האישה הזאת היא תעשה משהו. אבל היא אמרה, תשמעו ילדים, אני לא יכולה נותנת לכם מקלט. והם כל כך בחרו, והיא סיפרה לי את זה ככה. אני לא ידעתי מה לעשות. הייתי ממש אומללה שהגעתי שם. אז הם לקחו את השניהם והלכו לרכבת, וזהו, נסעו עם אמא לאושוויץ, ואמרנו. ואחת, הוא ברח ולא יודעים, אני לא יודעת, הוא נכנס לרכבת, כי הוא כזה ילד הוא היה בן 14, ואני לא יודעת מה קרה. בטח הרגו אותו לפני שהוא נכנס לרכבת. וזהו, מאז גמרנו. וככה כל העיר וכל האזור וכל המשפחה, אף אחד לא נשאר, רק אני אחד. בחודש נובמבר הגיע הקור, הכפור, עד 50 מעלות מתחת לאפס, וככה זה יוזיל כל החורף. החורף היה ארוך, וקיץ זה גם כן היה, קיץ היה חם, אבל מה בקיץ היו גשמים. 4 שנים הייתי שם, ב-44, סוף אוקטובר, חזרנו הביתה, לא מצאנו כלום. בקושי מצאנו את המקום איפה שהבית היה פעם. היות וכאן יושבים גם קצת ילדים, נוער, וגם יש כמה חיילות, אני הייתי רוצה להסביר את זה. חובתנו לזכור ולא לשכוח. כל כך היה לי קשה לספר.